רבי עקיבא איגר פעם הגיע אל הבן אדם הביתה, דופק לו בדלת ערב פסח. כן יד יהודי, הרב, אין לי איפה לעשות ליל הסדר, אפשר ככה אולי להצטרף? בטח, כנס. הרב יודע שבקושי יש לו מה לאכול, אבל להתחלק, נחלוק איתו במה שיש לנו. יושבים לשולחן הסדר, תארו לעצמכם באיזה עוני היו חיים פעם. אנשים לא מבינים היום את העושר. היום אנשים, תראו בגמרא, שניים אוחזים בתלית, זה אומר כולה שלי. מה זה תלית בגד? אתם ראיתם פעם מישהו מוצא בגד ברחוב, רב על זה עם חבר שלו? אולי נקים זה את השמשה של אוטו ויזרוק, זה במקרה הטוב. אתה רואה היום נעליים חדשות זרוקות ברחובות, למה זה זרקו את זה? זה כבר לא במודה, אחי. יצא ישן מפני חדש תוציאו, זה מצוות עשה מדאורייתא, הוציאו אותו החוצה, זה מחוץ למחנה ושבו. גמרנו. רבותיי, שניים אוחזים בטלית. רבי עקיבא איגר לאשתו הייתה מפה אחת לשולחן, והיא הייתה מפה לבנה שהייתה פעם לבנה לפני 50 שנה, היא כבר נהייתה צהובה עם כתמים ירוקים, בקיצור משהו גרנדיוזי, והיא הייתה שומרת אותה רק לליל הסדר. אתם מבינים על מה אני מדבר? היא פרסה אותה באיזה תחיל אורחים ושלא תתלכלך, וואי, מפה לליל הסדר, חבר'ה, אם זה היה אצלנו, אנשים לא היו פרסים את המפה הזאת גם לבית אבלים, לא לליל הסדר, שמישהו מת לא היו פרסים את זה. היא פורסת את זה לשולחן בדחיל אורחים שלא התלכלך, והאורח שלנו מגיע ויושב רבי עקיבא איגר אחרי התפילה, וידע, עושים ליל הסדר, קדש, רוחץ, כרפס, יחץ, מגיד, מוזגים כוסות, רבותיי, מגיעים לכוס שלישית, כוס לברכת המזון, והאורח שלנו שם את ידו על השולחן והיד שלו התנדנדה ונחנך את כל המפה, שפחנו היין, דם ואש וצמרות עשן. וואו, מה רבי עקיבא איגר קולט? שנשפך לו היין. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא הניח את ידו על השולחן עם היין ונתן בעיטה ברגל של השולחן וגם שלא נשפך. ואז הוא אמר, השולחן הזה, הרגליים שלו, צריך לסדר אותם, לא טובות. שמתם לב מה הוא עשה? לא רק שאני לא ביישתי אותו, משהו שמתבייש בעצמו. הוא נשפך לו היין. מה אני עושה? אני מתקן את הבעיה ואומר, זה בכלל לא בגללך, זה בגלל הרגל של השולחן, ואז אני מונע ממנו להתבייש. אתם מבינים איפה המוח של האנשים האלה? הוא כל כולו עסוק בסוגיות הכי מסובכות בש"ס, אבל תראו כמה הוא חכם למנוע מאחר להרגיש אי נעימות, ולו שהוא היה השם בעצמו, לא משנה, השם לא השם, אני צריך לעזור לך לצאת מהסבך אליו נקלעת.